שלום לכן, צופות אהובות. יש כאלה שאומרים שאם ראית כוכב נופל, תבקשי משאלה. היית בלילה בחוץ, ראית פתאום איזשהו אור ככה, כוכב כזה שנופל, אז תבקשי משאלה. אין כזה דבר כוכב נופל, אין כזה דבר, אבל את כוכב. וכשאת בנפילה, תבקשי משאלה. היום בעזרת השם אנחנו נראה איך שכל הנפילות שלנו, איך שבאמת אנחנו כוכבות כאלה גדולות, וכשאנחנו בנפילה, כשאנחנו במציאות של נפילה למטה, ממעמקים קראתיך השם, זו העת רצון הכי הכי גדולה של האדם, המקומות הנמוכים. אומר דוד המלך בתהילים, בשוג עליו אתה תשבחם. הקדוש ברוך הוא משבח את הגלים שבים. מה הקדוש ברוך הוא משבח את הגלים שבים? אתם יודעות מה? שמיום שנברא העולם, מיום שנברא העולם ועד היום הזה, הגלים שבים לא מתייאשים. הם כל יום, כל היום מנסים להתרומם ונשברים, מנסים לעלות ומתנפצים, מנסים עוד פעם לקום ושוב פעם הם נופלים. ומה שמיוחד בגלים, שעד היום הזה הם אפילו פעם אחת לא התייאשו, הם כל הזמן מנסים ומנסים. והקדוש ברוך הוא משבח את הגלים, והוא משבח גם אותך. אומר השם, כך אני אוהב אותך, שאת מנסה לעלות ונופלת, ומנסה לעלות ומתנפצת. מה אני אוהב בך? שאת אפילו שנפלת והתרסקת, את עוד פעם מנסה לעלות, את לא מתייאשת, כי באמת לפעמים את מחליטה כל כך הרבה החלטות, אני האמא הכי טובה בעולם, אני אקשיב להם, אני אוהב אותם, אני אכין להם את הארוחות הכי טעימות, אני האישה הכי טובה, אני הבת ישראל טובה, אני אעשה לך נחת ריבונו של עולם. ועוד פעם נפלתי, ועוד פעם התנפצתי, ועוד פעם התרסקתי. בנות, כל הרצונות האלה שיש לנו, הן באות ממקום שאנחנו כל כך מחוברות, לאימהות הקדושות, כל כך מחוברות לנשים צדקניות, הקול שלהם יוצא לנו מתוך הנשמה, מתוך הלב, אנחנו רוצות, כל כך, כל אחת רוצה להיות כל כך טובה. אז איך זה ריבונו של עולם? אני מרגישה כל כך שנפלתי והתלכלכתי, ועוד פעם ראיתי מה שלא צריך, ועוד פעם הייתי כל כך גרועה וכעסתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאת נופלת, אני יודע, אבל אני רוצה שאת תמשיכי לעלות, תמשיכי לנסות, אני לא רוצה שאת תתייאשי. אני רוצה לספר לכם עכשיו סיפור על איש חרש, חרש שהוא יום אחד ישב ליד החלון, ואז הוא ראה שמנקי הרחובות מנקים את הרחובות, גוזמים את כל הענפים, מטטים ככה יפה ופורסים שטיחים אדומים. אז הוא רץ ללוח השנה לראות אולי יש איזה חג עכשיו, משהו מתקרב, הוא ראה שאין שום חג. אז הוא הלך לאשתו ושאל אותה בשפת הסימנים, תגידי, יש חג היום? איזה חג מתקרב? או אולי המלך בא? אמרה לו אשתו הסקנה והחכמה, לא, המלך לא בא. אז הוא אמר לה בשפת הסימנים, שאל אותה בשפת הסימנים, אז למה מנקים את הרחובות ופורסים שטיחים אדומים? אמרה לו אשתו, בגלל שמגיע לעיירה שלנו נגן מוכשר שמנגן בכינור, הולכת להיות הופעה כל כך גדולה, כל כך יפה. שואל אותה החרש, מה זה ניגון? מה זה מנגן בכינור? ואשתו הזקנה והחכמה ידעה שהיא לא יכולה להסביר לו מה זה ניגון. הוא כל כך נפגע, הוא אמר לה, תעזבי, לא צריך, אל תסבירי לי, אני הולך למופע. ובאמת הוא הלך, קנה כרטיס, חיכה בתור, נכנס עם כל האנשים למופע, התיישב, ואז כולם קמו, וגם הוא קם, ואז לאולם נכנס איש, לבוש ככה בגדים מאוד מאוד יפים, והיה לו תיק מאוד מהודר. הוא פותח את התיק, הוא מוציא משם חתיכת עץ ומקל, הוא מחזיק את חתיכת העץ ביד ואת המקל ביד השנייה, ומתחיל להעלות את המקל ולהוריד, והוא מעלה את המקל ומוריד, ומעלה ומוריד, והחרש לא מבין, בשביל זה שילמתי כל כך הרבה כסף, בשביל לראות את האיש הזה מעלה את המקל ומוריד. הוא מסתכל על כל האנשים לראות מה הם חושבים, מה הם חושבים על המופע הזה, והוא רואה שכולם בוכים, מהעיניים שלהם זולגות דמעות, והוא חושב לעצמו, רגע, למה הם בוכים? אולי בגלל הכסף שהם שילמו סתם? הוא לא הבין כלום. פתאום כולם מחאו כפיים, וכולם קמו והלכו הביתה, וגם הוא חזר הביתה מאוכזב. והוא אמר לאשתו, תקשיבי, אשתי היקרה, אני יודע מה זה ניגון, אני הייתי שם, אני יודע מה זאת נגינה. אבל דבר אחד אני לא מבין, למה האיש הזה שם את החתיכת עץ הפשוטה הזאת בתוך תיבה כל כך מעודרת, תיבה כל כך יפה? ואשתו החכמה ידעה שהיא לא יכולה להסביר לו. הוא חרש, הוא לא יבין לעולם. אי אפשר להסביר לחרש מה זו מנגינה. בנות, את הסיפור הזה סיפר הבעל שם טוב הקדוש לתלמידים שלו.
והוא אמר להם כך שביקש דוד המלך לגלות לנו את סוד הניגון השמימי, את סוד ההנהגה של השם, והוא לא מצא את המילים, הוא לא ידע מה להגיד, איך אפשר להסביר לנו את סוד ההנהגה של השם? אז הוא המשיל את סוד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לכינור, אתה למשל אוזני, אפתח בכינור חידתי. כמו שהחרש לא יכול ולא יוכל לעולם להבין את סודו של הניגון, כך גם אנחנו לא יכולות להבין את סוד ההנהגה של השם. מה עובר עליי, ריבונו של עולם? למה אני מרגישה ככה? למה אני עוברת ככה? למה קשה לי? למה אני עוברת את ההתמודדות הזאת, את הקושי הזה? למה כל כך קשה לי? אני לא מבינה. ובאמת בנות, כל הדברים האלה הם סוד חידת החיים. קשה לאדם להפנים ולהבין את הסודות האלה. אבל נתן לנו הקדוש ברוך הוא את כינור תורתו, וכשהאדם יעסוק בתורה, כשהאדם יתעסק באמונה, כשאדם ימלא את החיים שלו בביטחון ואמונה, פתאום כל החיים שלו יהיו אחרת. את חייבת להבין, אנחנו הקהל, ועל הבמה בנות, כל הסרטים, כל ההתרחשויות, הכל זה משמיים, הכל זה בובות על חוטים, כל מה שאת עוברת, זה הכל מלמעלה. כשאין אמונה, את לא מבינה כלום, שום דבר לא מובן לך, לא הנפילות שלך ולא מה שאת עוברת, כלום לא מובן לך, שום דבר לא ברור לך. אבל כשאת מכניסה לחיים שלך את האמונה, כשאת מכניסה לחיים שלך את הביטחון והאמונה, אני בוטחת בך ריבונו של עולם, שכל מה שאתה עושה איתי זה הכל מדויק, אני מאמינה באמונה שלמה. פתאום את יושבת בקהל, ואת מסוגלת לבכות מהתרגשות, ולהוריד דמעות של התרגשות, ולהגיד ריבונו של עולם, כמה אתה נכון, כמה אתה אמת, כמה זה כל כך מדויק בשבילי מה שאני עוברת. בנות, ואת יכולה גם למחוא כפיים. פתאום, יואו, כפיים, כפיים לקדוש ברוך הוא, על כל הטוב שהוא עושה איתנו. בנות, זה סודה של האמונה. זה הסוד הכי גדול בחיים. לזכור שהכל מדויק, וכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתי, זה הכל לטובה. מה הכוונה הכל לטובה? זה לא רק שכל מה שיעבור עליי זה טוב, זה בטח שזה טוב, אבל זה יהפוך אותי להיות טובה יותר. הניסיון הזה, הקושי הזה, ההתמודדות הזאת, הנפילה הזאת, היא תהפוך אותי להיות אישה טובה יותר, אמא טובה יותר, בת ישראל טובה יותר. אתם יודעות שרבי נחומש גמזו, הוא זה שאמר גמזו לטובה. איך הוא היה עושה את זה? איך הוא היה לוקח את כל הדברים הקשים שהוא עבר בחיים שלו? והיה אומר גמזו לטובה. איך הוא היה עושה את זה? יש דברים שהם שמאל, יש דברים שהם קושי, ויש דברים שהם ימין, יש דברים שהם טוב. אז בואו נעשה תרגיל מדהים. קחי את התרגיל הזה איתך לחיים שלך, תאמיני לי, קחי את זה איתך בעזרת השם, כל הזמן, בכל הזדמנות. יש לנו יד ימין? יד ימין זה חסד, יד ימין זה רחמים, יד ימין זה טוב, ויש לנו יד שמאל. שמאל, את לוקחת ביד שמאל את מה שקשה לך, את אוספת אותו, את הנפילה, את הקושי, את הבעיה, ואת אומרת גם זו, מעבירה את זה ליד ימין ואומרת לטובה. גם זו מה שאני עוברת, הדבר הזה, הקושי הזה, אני הופכת אותו לטובה, זה יהפוך אותי להיות טובה יותר, זה בעזרת השם יהפוך להיות מציאות טובה יותר, את חייבת את האמונה הזאת. אני ובעלי הרבה פעמים נוסעים בדרכים, ואנחנו נתקעים בפקק, הרבה פעמים בפקק תנועה. זה לא כזה נחמד לשבת בפקק תנועה, אבל צריך לדעת, תלוי איך מסתכלים על זה, איך אתה מסתכל על זה כשאתה נמצא בתוך פקק, תקוע. יום אחד נסענו והיינו תקועים בפקק, נתקענו בפקק, ואז הנהג שלפנינו היה כנראה מאוד מאוד זה, והתחיל לצפצף, אולי הוא מיער, לא יודעת מה, מצפצף, צועק, מתעצבן ועוד צפצופים. אז מישהו יצא אליו, אמר לו, אחי, מה אתה צועק? מה אתה מצפצף? תגיד לי, זה שלפניך השם, זה שלפניו השם, וגם זה שלפניו ולפניו אף אחד לא השם. יש סיבה לפקק, אדוני, למה אתה מתעצבן? עכשיו לא רואים את הסיבה, עכשיו לא יודעים למה תקועים, אבל בעוד כמה מאות מטרים, הפקק ככה יתמוגג ואנחנו נראה, אולי יש מכונית תקועה בכביש, אולי אני יודעת מה, חס ושלום תאונה, אולי אני יודע, לא יודעת מה, עובדים בכביש. יש סיבה לפקק, עכשיו אתה לא רואה, אבל בעוד מעט אתה תראה. ואנחנו חייבות להבין שזה ככה בדיוק בחיים שלנו. לפעמים את מרגישה תקועה בחיים כמו באיזה פקק, כאילו זה תקוע, הזיווג תקוע, הפרנסה תקוע, עם הבית תקוע, עם הילדים תקוע, את מרגישה שאת תקועה בפקק תנועה. יא ריבונו של עולם, מה אני הולכת לעשות עם הפקק הזה? יש לנו כמה אפשרויות איך מתנהגים בפקק תנועה.
את יכולה להיות נהגת עצבנית, לשבת תקועה בפקק ולהתעצבן ולצפצף ולרטון ולהתלונן ולקטר ולהסתכל על היומן ועל השעון ולראות כמה זמן את מאבדת. ואת יכולה להגיד, רגע, זה לא תלוי בי. זה דבר מאוד מדויק מה שקורה כאן עכשיו. יש לזה גם סיבה. אני יכולה לשים מוזיקה, אני יכולה לעשות הרפאיה למי שעושה הרפאיות, אני יכולה לתרגל אולי פרגון לאחרים, כי אתם יודעות, כי תמיד בפקק תנועה יש כאלה שתמיד נוסעים בשול ועוקפים, וזה לפעמים קצת מעצבן. סעו, סעו, את מפרגנת. את יכולה אולי להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אולי לקרוא תהילים, אולי להתפלל בעיני המתבונן. מה את בוחרת לעשות בפקק? זה מה שיהיה. כך זה גם בחיים. את תקועה. את תקועה הרבה זמן באיזשהו פקק בחיים שלך. זה בידיים שלך. מה את הולכת לעשות עם זה? את יכולה לשרוף שנים בתלונות, שנים בכיתורים, שנים בלכעוס עם הקדוש ברוך הוא ולריב עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים גדולי המוסר, שאנשים יכולים לריב עם בורא עולם בלי לשים לב. אני חושבת שזה צריך להיות ככה, ולא נראה לי שזה צריך להיות ככה. יש לנו כביכול השגות. את יכולה לעבור את הימים שלך בפרצוף חמוץ, בייסורי מצפון, ואת יכולה, רגע, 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 הקדוש ברוך הוא תקע אותי כאן, יש לו סיבה, זה מדויק, יש סיבה בדיוק כמו בפקק תנועה, יש סיבה, אני עכשיו לא רואה, אבל יש סיבה מדויקת. מה הסיבה? לא יודעת, אני לא יודעת, אבל בואו נעבור את הזמן הזה הכי טוב שאפשר. מה השם רוצה ממני, מה? אז אולי תהילים. אולי תפילה, אולי להתאמן בפרגון, אולי לחזק את עצמנו באמונה. אני זוכרת, בנות, אני עברתי תקופה מאוד מאוד לא פשוטה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, יש לנו 10 ילדים, 8 בנות ראשונות, אחרי זה נולדו לנו 2 בנים, ברוך השם. 8 בנות ראשונות, גרנו בבית עם 8 בנות מאוד מאוד קטן, וכל 8 בנות בחדר אחד. זו הייתה תקופה מאוד ארוכה ומאוד קשה ומאוד לחוצה, והייתי מסתובבת בבית חמוצה ועצבנית, והייתי כל הזמן מקטרת וכל הזמן מתלוננת, ולא ראיתי שום דבר טוב, וכל הזמן, כל הזמן איסורי מצפון על הבת הגדולה שלי, מסכנה, למה היא צריכה להיות בכזה חדר קטן, אפילו מדף לשים את הדברים שלה, אין לה כל היום איסורי מצפון, כל היום כיתורים, כל היום תלונות. הקדוש ברוך הוא לא הרחיב לי, הוא לא הרחיב לי, הוא רצה ממני משהו. למה את יושבת בפקק חמוצה ומתלוננת? זה לא יעזור. זה שלצפצפי, זה לא יעזור. בואו נראה מה השם רוצה מאיתנו, עד שנכנסה האמונה לחיים שלי. יום אחד הבנתי שהכיתורים והתלונות והעצבים לא יביאו לי ישועה. זה לא יביא לי את הישועה. ואז נכנס לי אור לחיים. בנות, ההבדל בין חיים עם אמונה לחיים בלי אמונה זה כמו ההבדל בין אור לחושך. זה כמו ההבדל בין מוות לחיים. זה כמו ההבדל בין יום ללילה. אדם שחי חיים בלי אמונה, כמו חרש, לא מבין שום דבר, הכל חשוך. את פותחת את הדלת לאמונה, את מכניסה אור לתוך החיים שלך. הבנתי, הבנתי. השם רוצה ממני ביטחון ורוצה ממני אמונה. לקחתי מטאטא וזרקתי את כל האיסורי מצפון החוצה, כי הבנתי דבר אחד, הכל מדויק, ואם הקדוש ברוך הוא הביא לי את הילדה הזאת במציאות הזאת, זה מדויק לא רק בשבילי, גם בשבילה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שהיא תגדל בבית מרווח יותר, או אולי בת יחידה, או בבית אני יודעת מה גדול יותר, אז היא לא הייתה נולדת אצלי. אם הקדוש ברוך הוא שלח אותה לבית שלי, ואני אימא שלה, ואלה התנאים, סימן שזה חלק מהייעוד שלה, זה מה שיבנה גם אותה, זה חלק מהמסלול שלה. למה אני צריכה לקחת אחריות על כל מה שקורה מסביב? ואני פוגשת המון אמהות והמון נשים שבוכות, ריבונו של עולם, אני מגדלת ילדים, ואני מתמודדת עם בעיות בשלום בית, כל היום בבית ויכוחים. וכל היום בבית חס ושלום מריבות, ואני מתמודדת חס ושלום עם איזשהו חולי, או קושי מסוים, או קשיים בפרנסה. אני לא יכולה לתת להם את כל מה שאני באמת רוצה. נשמה יקרה, אם הקדוש ברוך הוא הביא לך את הילד הזה, או את הילדה הזאת לבית שלך, עם המציאות הזאת, עם הבעיה הזאת הקשה בשלום בית או בפרנסה, זה מדויק. אם השם היה רוצה שהילד שלך יגדל בבית אחר, הוא לא היה נולד אצלך. הוא נולד אצלך כי זאת המציאות הכי טובה בשבילו לחיים שלו. לפני שיורדת נשמה לעולם, לפני שמורידים תינוק לעולם, מסתכלים על כל האימהות בעולם, על כל הנשים, ושואלים בשמיים מי האימא המדויקת, עם הכלים המדויקים, הרוחניים והגשמיים, כדי לגדל את הילד הזה, כדי לגדל את הנשמה הזאת,
ואם בחרו בך, אז זה הכי מדויק. את חייבת להבין שהכל מדויק. בנות, זאת האמונה. ביום שנכנסה לי האמונה לחיים, הרגשתי איך הקדוש ברוך הוא עושה לי לייק. איזה לייק גדול, בנות, אל תחפשו את הלייק בפייסבוק, ואל תחפשו את הלייק את כל הפרצופים המחייכים האלה, ואלה שעושים לכם בוואטסאפ. זה לא באמת, זה הכל סתם. כל יום תגידי, ריבונו של עולם, אני רוצה את הלייק שלך, ותרגיש אם אתה עושה לך לייק, תרגיש אם אתה היית 100% והאמנת והתגברת על עצמך, והפסקת להתלונן, והסתכלת וראית איך הכל לטובה. בנות, באנו לעולם הזה בשביל ביטחון ואמונה. נשלחנו לכאן כדי לאסוף ביטחון ואמונה. אנחנו אוכלים ביטחון ואמונה. אנחנו ישנים ביטחון ואמונה. ולעתיד לבוא נקבל שכר על ביטחון ואמונה. זה הכל, זה הכל, בנות יקרות, זה הכל. הביטחון בקדוש ברוך הוא, לבטוח בקדוש ברוך הוא. הבוטח בהשם כתוב, חסד יסובבנו. לא כתוב הבוטח הצדיק בהשם, חסד יסובבנו. לא כתוב הבוטח הירא שמיים בהשם, חסד יסובבנו. הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. כל מי שבוטח בקדוש ברוך הוא. כל מי שבוטח בבורא עולם. אפילו הרשע הכי גדול. אפילו אדם שהוא... בנפילה, כמו שאמרתי בהתחלה, בנפילה, יש לו ביטחון בקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו. אפילו שאני למטה, אני מאמינה באמונה שלמה, שכל מה שאתה עושה איתי זה לטובה. ואני מאמינה שגם הנפילה גם זו לטובה. ועם הנפילה הזאת אני מתעלה ועולה, והיא הסולם שלי לעלות גבוה למעלה, וכל מה שעובר עליי זה כל כך מדויק. תודה לך, ריבונו של עולם. על הטוב, על גם מה שנראה לי שלא טוב, ואין רע יורד מלמעלה, זה רק נדמה לך ורק נראה לך. עכשיו, לא מזמן, הייתה איזו משפחה שנסעה עם כל הילדים ללונדון, ויש להם בת, נערה בת, בגיל העשרה, שיש לה, הייתה לה מזוודה עמוסה, היא קנתה מלא מלא סמלות, ומלא מלא בגדים ככה מלונדון, ואתם יודעות ככה, מזוודה עם כל כך הרבה דברים, כל כך מגיעו לארץ, והמזוודה הלכה לה לאיבוד בשדה התעופה. אחד הדברים הכי מפחידים אותי כשאני מגיעה לשדה תעופה, זה המזוודות, שכל המזוודות שלי יגיעו אליי. קיצור, המזוודה שלה הלכה לה לאיבוד. אל תשאלו איזה בחיות, איזה דמעות. הם ניסו מה שרק אפשר, וחברת התעופה הבטיחה פיצוי כספי. והיא אמרה, לא, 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 אני לא רוצה פיצוי כספי, אני רוצה את המזוודה שלי, את המחליק שלי, את המסרק שלי, את הדברים האישיים שלי. שום דבר לא עזר, היא לא הפסיקה לפקוט. ומה לא ניסו? ועובר יום, ועוד יום, שבוע, עוד שבוע. אין מזוודה? והילדה מענה להינחם על מזוודתה, כי איננה, אין מזוודה, בוכה, בוכה, דיכאון, היא רוצה את המזוודה. אבא שלה רואה שהבת שלו במצב ככה לא משהו, הלך לרב, אמר לו, כבוד הרב, תעזור לי, בבקשה, הבת שלי איבדה את המזוודה, והרב אמר לו, תגיד לי, הבת שלך קראה תהילים כדי למצוא את המזוודה? אמר לו, בטח, את כל הספר תהילים היא קראה כבר כמה פעמים, ופרק שירה, ואיגרת הרמב"ן. אמר לו, הרב, היא נתנה צדקה כדי למצוא את המזוודה? אמר לו, בטח, לכל הארגונים היא נתנה צדקה, כמה צדקה נתנו? הוא אמר לו, תגיד לי, הבת שלך אמרה לקדוש ברוך הוא תודה שאיבדה את המזוודה? אמר לו, לא, היא לא אמרה תודה שאיבדה את המזוודה. אמר לו, הרב, לך לבת שלך ותגיד לה שאני אמרתי שתיכנס לחדר, ותגיד לקדוש ברוך הוא תודה שאיבדה את המזוודה. מה? מה, איך אפשר להגיד כזה דבר? איך אפשר להיכנס לחדר ולהגיד תודה על דבר שקשה לי איתו, שלא טוב לי איתו? הוא חזר הביתה. הוא אמר לבת שלו, הרב אמר, תגידי תודה שאיבדת את המזוודה. בקיצור, היא נכנסה לחדר. היא אמרה, ניסיתי כבר הכל. אז מה לעשות? ננסה גם את זה? היא התחילה להגיד תודה. ואתם יודעות, זה מחבר. זה מחבר ברמה שאי אפשר לתאר. תנסי ותראי, קחי דבר שהוא קשה לך. כנסי לחדר ותתחילי להגיד לריבונו של עולם תודה. זה כל כך מאמן אותנו באמונה, כל כך מאמן אותנו בביטחון. אתם יודעות שביטחון זה מידת הביטחון? למה מידת הביטחון? כי זה, יש לכל אחד את המידה כמה הוא בוטח בהשם. יש אחד שבוטח יותר ויש אחד שבוטח פחות. כמו מידת החסד, מידת הסובלנות, מידת הענווה. יש מידת הביטחון. יש אחד עם יותר ענווה, יש אחד עם יותר חסד. ככה זה ביטחון, יש אחד עם ביטחון יותר, אחד עם ביטחון פחות. כשאני נכנסת לחדר ואומרת ריבונו של עולם, תודה על הדבר הקשה שאני עוברת, זה אימון בביטחון ואמונה. זה מכניס לי כל כך הרבה לחיים שלי קשר עם הקדוש ברוך הוא, שזה לבד שווה. היא אמרה תודה,
היא התחברה כל כך, והיא כבר השלימה, אם זה מה שאתה רוצה, ריבונו של עולם. תודה. אחרי שעה וחצי, כפיים מצאו לה את המזוודה. בנות, סיפור אמיתי. כל אחת מאיתנו מחכה על איזה מזוודה. אולי החתן יבוא במזוודה, אולי התינוק יבוא במזוודה, אולי מזוודה של דולרים, אני לא יודעת, מה את רוצה? כנסי לחדר ותגידי לקדוש ברוך הוא תודה. בנות, אנחנו כולנו מחוברות לאימהות ונשים צדקניות מאמינות. זה מדבר אלינו מכאן, הן מדברות איתנו מכאן. זה מה שיוצא לנו מהלב, זה מה שיוצא לנו מהנשמה. החיבור עם האימהות. אז איך אני יכולה להיות גדולה כמותן? איך אני יכולה להיות גדולה כמו שרה אימנו, כמו רבקה אימנו, כמו רחל אימנו? איך אמונה? הרי מה ההבדל ביני לבין אמא שרה? מה ההבדל ביני לבין שרה אימנו? מה ההבדל? אם ניכנס עכשיו, בוא נעשה איזשהו ככה דמיון, ניכנס רגע למטבח של שרה אימנו בערב שבת. מה נראה אותה עושה בערב שבת? מה היא עושה? מכינה מטבוחה, הופעה חלות, מכינה דגים לשבת, ואולי קוגל, אני לא יודעת אם היא הייתה אשכנזיה, לא יודעת מה הייתה מכינה, אבל הייתה מתעסקת בדיוק במה שאנחנו מתעסקות בערב שבת. מה אשתו של רבי שמעון בר יוחאי הייתה עושה בערב שבת בבית שלה? אין ירידת הדורות אצל נשים. אז מה כן ההבדל ביני לבין שרה אימנו, ביני לבין רבקה אימנו, מה ההבדל? אמונה, זה הכל. כשליה אימנו, רחל אימנו, שרה אימנו, נשים צדקניות, כל דבר שהם היו עושות ומתעסקות, הם ראו בו את הקדוש ברוך הוא, הם ראו בו רק את השם. כשאת רואה את השם בכל דבר, כשאת מאמינה שהכל, הכל, הכל, זה מדויק בשבילך, וגם הבצק אם הוא תפח או לא תפח, ואני יודעת מה, בעלך נכנס הביתה והביא כוסברה במקום פטרוזיליה, והכל מהשם, זו אמונה. אפשר לחיות את החיים עם הרגעים הכי פשוטים בחיים, להפוך אותם להיות רגעים כל כך גדולים. אמונה וביטחון. בעזרת השם בנות, אל תשכחי, אם ראית כוכב נופל, תבקשי משאלה. אל תשכחי שאת כוכב, אל תשכחי שאת כוכב גדול גדול גדול. אם את קצת בנפילה, תזכרי, גם זו לטובה, בעזרת השם, שנזכה לבשורות טובות וכל הישועות, אמן ואמן.